והנה מישהי שצמחה ופרחה בדוקו ריאליטי אחר של הערוץ שלנו, הזמרת מגי אור. היא השתתפה בסדרה פושרס, ובעזרת הפוש הזה היא הצליחה לעשות עוד צעד לקראת הפיכתה לפצצת פופ מצליחה. היא העלתה מופע בחורה גדול שאליו נמכרו כל הכרטיסים שבוע מראש, והאמת שהיא לא רואה ממטר וכבר חולמת על היעד הבא. יש לי עודם? מגי אור ביטון גדלה בשנה מאז הפעם האחרונה שראיתם אותה על המסך בפושרס. תמדי ישר. תמדי ישר, עוד יותר. ועכשיו בפעם הראשונה היא משאירה את אמא מאחורי הקלעים, ועולה על הבמה לגמרי לבדה. אז ערב טוב כאן נכבד. אני מאוד מאוד שמחה שאתם פה ובאתם במיוחד בשבילי. הערב זה מופע הבכורה שלי, מופע שכולו על תיארת הפופ. אני הולכת לבצע שירים מקוריים מהאלבום שלי, שגם יצא בקרוב. סינגל חדש שיצא לפני שבוע ערב בנות. עיבודים מיוחדים מאוד לקאברים שאני אוהבת, גם באנגלית. אני אגלה לך בסוד גם בצרפתית. אל תגלו, אף אחד לא יודע. כן, טוב, לא יודעים איך לספר לך את זה, אבל יש מצב שכל מי שהגיע כבר יודע. אני אראה לך רק דקה, הפרופיל הזה שלך טוב. גיאו, ככה. לא יכולה להישאר ככה רק עם הרגליים, עם הידיים בצדדים, זה קשה. לכל מי שלא ראה את פושרס נגיד, שמאחורי הקריירה המזהירה של מגי אור עומדת האימא השאפתנית של המרינט. אבל למה משחקים עם הסאונד עכשיו? לא, זה חייב להיות דממה, נקודה. מסתבר שמאחורי האימא השאפתנית עומדת הסבתא הבשלנית. תודה. נראה כאילו אמא היא הרבה יותר מתרגשת ממך, אני חייב לצאת. אני חייבת להיות מאופקת לאסוף את עצמי שנייה לפני שעולים לבמה, אז אני... אבל אמא מתרגשת, כן, אין ספק. גם הסבתא, אגב, אם את רוצה שאני אעלה לך את רמת ההתרגשות, אז גם הסבתא שם מנסה אפילו למכור, מי שרוצה להצטלם עם הנכדה שלי, 10 שקלים. הכי גדולה במדינת ישראל, מגיעה. תודה לסבתא שלי. שבוע לפני הופעה, המופע היה סולד אאוט. אני לא האמנתי, אז אמרתי לעצמי. לא, מגיעות, זה לא קורה לך. אז אמרתי לאמא שלי, די, נו, זה באמת כאילו קורה. צריכה לפתוח עוד מופע. אנחנו נפתח עוד מופע, אנחנו על זה, ואני מאוד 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 שמחה שזה קורה. זה כיף שהקהל שלי מחזיר אהבה ורוצה לבוא, ואני מקווה שהם ייהנו הערב. אם אנחנו כבר בשלב הסיכומים, אז הקהל נהנה ובגדול, וההופעה הבאה כנראה כבר בדרך. אבל כמו שאנחנו מכירים את מגי אור, היא תהיה אפילו יותר בומבסטית מזו. זו הופעה ראשונה בדרך לקיסריה, או יש במות אחרות שאת רוצה להיות בהן? כן, כמובן שיש. אני שואפת להגיע לזאפה, אני שואפת להגיע בעזרת השם גם לקיסריה, להרים איזה מופע פופ, זה גם חלום. לכבוש ככה את כל הארץ, מבחינתי כל במה היא מקודשת, זה לא משנה איזה במה זאת.